מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג אקלר לב משגע עם קצפת וניל ופירות שרוצים, מקשטים עם שוקולד מלמעלה, ויש לכם אקלר מאוד טעים, מפנק לכל המשפחה, לשבתות, לאירועים, לחגים, לאמא, לאבא, לאהובים, ולכל מי שאתם רוצים. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין אקלרים בצורת לב. אפשר לקשט עם קצפת וניל, פירות, תותים, מוכמניות, מה שרוצים, ויש לכם יופי של אקלרים לחג אהבה, ליום המשפחה, לאוהבים, לשבתות ולחגים, ומה זה כיף וטעים? אז קדימה נתחיל. אז ככה, אני לוקחת ציר רגיל על גז רגיל. החומרים מדודים בכוס חד פעמיות לשתייה קרה, או כמובן אתם מודדים בגרמים. אז יש לי כאן כוס ורבע של מי ברז, זה 200 גרם ישר לתוך הסיר. אני שמה גם מלח, ככה קמצות, קורט. אני מוסיפה גם סוכר לבן. ככפית. אתם בינתיים פותחים תנור ל-180 מעלות. עוד אני מוסיפה. אם אתם מכינים את זה חלבי, אז חמאה. אם אתם מכינים את זה פרווה, אז מרגרינה. אני צריכה 100 גרם של חמאה. יש לי כאן אריזה שהיא 200 גרם, אבל אז אני צריכה רק חצי, 100 גרם. אז חבילה רגילה אחת, 100 גרם, או כמובן מרגרינה. ישר לתוך הסיר שלנו. עוד אני מוסיפה שמן קנולה. כרבע כוס, שזה יוצא 40 גרם. רבע כוס ששמן קנולה 40 גרם. ישר לכאן. עכשיו אני צריכה להביא את זה לידי רתיחה עד שהמרגרינה מומסת, ואני מכינה לי בינתיים 3 כוסות כאלה של קמח לבן רגיל מנופה בלי אבקת אפייה. זה 300 גרם, אוקיי? חשוב מנופה שזה יצא אוורירי. קמח לבן תכינו בצד. עכשיו כל היסרתך, ואני מתחילה להוסיף את הקמח ואני מערבבת. אז כוס אחת לערבב. שלוש מאות גרם, 2, לערבב כל הזמן. אז תכינו מראש בקערה ותשפכו בבת אחת ותערבבו. 3. אוקיי? אז ככה אני מייבשת את הבצק על האש, לערבב היטב, בערך כדקה, שתיים, עד שהבצק מתגבש ומתייבש לו. ובינתיים אתם מכינים מיקסר לערבוב עם גיטרה. ולמי שאין מיקסר, אז הוא פשוט מערבב את זה ידנית בתוך קערה. אוקיי? זהו, הבצק יבש לאחר כדקה, אנחנו מיד מעבירים למיקסר. עכשיו אנחנו מכינים מיקסר עם ובלישה, ואני שמה את העיסה שלי, ואני מפעילה על מהירות בינונית נמוכה,
למשך כדקה, דקה וחצי, עד שהעיסה יותר מתקררת. בינתיים תכינו ביצים, בין 6 ל-8 ביצים, כמה שנכנס. אוקיי, את התהליך הזה אפשר לערבב ללא מיקסר, ככה ידנית, טיפה, עד שזה מתקרר. אז עוד איזה דקה וחצי, נחזור. זהו, לאחר כדקה וחצי, אני שוברת ביצה ראשונה, אוקיי, ואני מוסיפה אותה. אני לא מוסיפה בינתיים עוד ביצה, אני רק מכינה שבורה. מכינה בצד, ביצה שבורה. לא מוסיפים עד שהביצה הזו הראשונה נטמעת וכן הלאה. כל הוספה מחכים עד שהביצים יתאמו בתוך הבצק, אחרת מה שיקרה, הבצק יתפרק לכם, וקודם כל צריך לדעת כמה להוסיף ביצים, כי אם תוסיפו יותר מדי, אז העיסה שלכם לא תהיה ככה בסדר. אוקיי, הנה היא נטמעה, אני מוסיפה את השנייה, ואני מכינה לי עוד ביצה. בכל פעם אני אוסיף. אתם רואים שהעיסה לא מפורקת, הביצה נטמעה, אני אוסיף את השלישית, ואני מכינה לי עוד ביצה אחת, לפי הצורך, הכל לפי הצורך. אנחנו תכף נמדוד כמה ביצים אנחנו צריכים, עד שמתקבל מין בצק שנמשך ככה בין האצבעות ולא נקרא לנו. אז זה מאוד חשוב בהדרגה להוסיף את הביצים, שאנחנו נוכל לדעת מתי להפסיק עם ההוספה. אתם רואים כבר ביצה רביעית. אני מערבבת ואני ממתינה לראות איזה בצק יתקבל לי. אתם יכולים לעצור את המיקסר ולהוריד. ככה מסביב את כל העיסה שנדבקה כדי שיהיה לנו בצק אחיד, אוקיי? ואפשר גם מהמלוש. בצורה זו אני רואה שאני צריכה עוד ביצה, ביצה מספר 5. ותכף נמתין לראות איך זה מתקבל. כמובן שאתם מנקים את שולי הקערה מהבצק, ועכשיו אנחנו נבדוק איך אנחנו יודעים שהבצק הוא טוב וניתן לזילוף. אז ככה, אתם רואים שהוא נמשך? אני אקח לי בצק בין שתי האצבעות, עכשיו אני מושכת אותו. אתם רואים, הוא לא נקרע, הוא אלסטי. ככה אני יודעת שהבצק שלי טוב. ואני יכולה כבר לעבוד איתו. תשימו בשקית של זילוף עם צינטר כוכבי. עכשיו כך, יש לי כאן תבנית אפייה. אתם יכולים להכין באיזה גודל שאתם רוצים את הלבבות. כמובן ששמתי בצינטר כוכבי בשק זילוף. אני אקח מדביקה קצת עם בצק את הדף שלנו לתבנית, כי אם זה אפיית טורבו שאפשר גם, אז שזה לא יעיף לכם את הדף עם הפחזניות, אוקיי? שזה יהיה יציב. עכשיו אתם יכולים ליצור, לצייר ככה לבבות איזה גודל שאתם רוצים קודם, ואחר כך לזלף, או פשוט לפי העין. בצורה הזו אתם יכולים יותר גדולים, יותר קטנים, אוקיי? ואם אתם לא רוצים תשפיץ עם יד רטובה, אתם יכולים פשוט לשטח, אוקיי? אז לב יותר רחב, יותר גדול, מה שבא לכם.
אז תכינו בצורה הזו, ועוד מעט אנחנו נאפה. לקצפת וניל, בלון הקצפה, מיקסר או מיקסר ידני. אני צריכה שמנת להקצפה, 500 גרם. כאן זה מכל גדול של 500 גרם, אז אני צריכה שני מכלים כאלה של 250 גרם, למי שאין כזה מכל גדול. אוקיי? להוריד לתוך המיקסר. עכשיו אני צריכה גם חלב. כוס אחת של חלב מדוד בכוס חד פעמית, זה 165 גרם של חלב. אינסטנט פודינג וניל, שקית אחת זה 80 גרם. 80 גרם כתוב כאן, שקית אחת. ישר לתוך הקערה שלנו. ואני צריכה גם סוכר לבן, 4 כפיות, או אם אתם רוצים יותר מתוק תוסיפו יותר. 1 2 3 4. עכשיו שהשמנת תהיה קרה מאוד כדי שהיא תוכל להקציף היטב ולא תתפרק לנו. אז אני מקציפה כמה דקות עד שהקצפת ככה יציבה, לא להקציף יתר על המידה כי אחרת היא מתפרקת. זהו, הקצפת שלנו יציבה, לשים אותה בשק זילוף עם צינטר כוכבי ולשמור במקרר עד שאנחנו נצטרך להשתמש בה, או צינטר עגול, זה נתון לשיקולכם. כעת אני מכניסה את הלב לתוך התנור על 180 מעלות. אני שמה בקצה מין כף עץ או מה שיש לכם, כף מתכת, אבל לא לגעת בה, כדי שיהיה כאן פתח עברור. ואני הופעה את זה על 180 מעלות בסביבות כחצי שעה או יותר על טורבו או לא טורבו, לא לפתוח באמצע אפייה כי הכל ייפול לכם ויקרוס. אז עד שזה יציב וככה בצבע זהוב ככה יפה, לא לגעת ולא לפתוח את התנור. לאחר משהו כמו 10 דקות, קצת יותר, תראו את הלבבות, כבר תופחים להם, לא פותחים את התנור עד שהן מתייצבות ויותר ככה קשיחות, כי אחרת הן ייפלו. אז נתראה לאחר שזה מוכן. זהו, לאחר כ-20 דקות, 25-30, הלב מוכן, להוציא החוצה, תראו, קשיח ויציב. אתם רואים? אז זה מוכן להוציא החוצה לקירור. עכשיו אני אכין את השוקולד לציפוי. אז ככה, אני שמה סיר קטן, בן מרי, יש קצת מים בתוך הסיר כשליש של גובה. זה על גז, על כל גז רגיל, להניח קערה או סיר יבש, חייב להיות יבש. ואני לוקחת שוקולד מריר, בין 250 ל-300 גרם, תלוי איזה עובי ציפוי אתם מכינים, ופשוט אני שמה שוברת את השוקולד עד שהוא מומס. אפשר להכין את זה במיקרוגל גם, להמיס במיקרוגל בפולסים, אחרי 20 שניות לערבב, ככה עד סוף שיש לכם שוקולד מומס. אז לא על אש גבוהה, שהעדים לא יגיעו ככה לתוך השוקולד, המים החמים גם, אלא שהם יהיו מתחתם. אוקיי? אז אני אשבור גם את החפיסה השלישית. אוקיי? בצורה הזו. ונחכה שהשוקולד יימס, ואחר כך נמשיך. עכשיו כך, השוקולד שלנו יותר מומס. עכשיו אני צריכה לדלל אותו כדי שלא יהיה יותר מדי נוקשה בציפוי. אז אני לוקחת שמן קנולה או חמניות ואני מוסיפה כף, שתיים, שלוש, ארבע,
4 ל-300 גרם שוקולד, כ-4 כפות של שמן, ואני מערבבת את זה היטב כדי שיהיה לנו שוקולד יותר נוזלי וכמובן חלק. אז ניתן להוריד את זה מהאש, וכמובן שזה יעורבב היטב. אפשר אפילו עוד כף של שמן. אני אוסיף עוד כף של שמן. 5 כפות ל-300 גרם. אוקיי? בדרך כלל מוסיפים שומן, ככה, חמת קקאו, אבל אין להשיג בכל מקום, אז שמן זה תחליף מצוין. רואים? ככה אני רוצה את זה. כמו מייפל או תחינה ככה גולמית. עכשיו כך, אני לוקחת את הלב לאחר שהוא התקרר, ואני חותכת בזהירות באמצע, ממש לנסר בזהירות. בצורה הזו. אז אל תעשו את זה יותר מדי דק, אחרת יהיה לכם קשה לנסר. אוקיי? אז גם כך את הלב השני. וכעת, אתם רואים איזה חמוד? עכשיו אני יכולה לזלף או עיגולים, ככה שושנים, אפשר גם יותר גבוהים, תלוי מה אתם רוצים. נעשה יותר גבוהים. וניתן לקשט בתותים, מי שרוצה, ככה מסביב או בין. בצורה הזו. אחד כאן, קצת להשכיב את זה כדי שהקרם יוכל להידבק לשכבה של הלב למעלה. קצת אני שמה עוד טיפה בין קצפת כדי שהלב, המכסה, יידבק. וכעת אני מניחה את הלב מלמעלה, לוחצת, ואפשר או אבקת סוכר, או אפשר לקחת מהשוקולד שהכנו, תלוי מה אתם רוצים. ובצורה הזו, כך מלמעלה לצפות. אפשר שזה קצת ייזל על הקרם והקצפת, זה גם מאוד יפה. תלוי מה אתם רוצים לקשט. אז ככה אתם מקשטים את כל הלבבות שלכם. ניתן גם למרוח עם מברשת. מברשת, כל אחד איך שהוא רוצה שיכין. ותקשטו מעל, אפשר עם פירות, גם עם התותים, מה שיש לכם. אני לא טובלת את החלק העליון בשוקולד, הוא יכול להתפרק לי, ולכן אני מעדיפה בזהירות בצורה הזו. ככה שיהיה לנו יפה. כן? כאן. תראו איזה מגניב.
ראיתם איזה יופי? עכשיו לקשט, אפשר עם תות, אפשר לשים בצד או כאן, איפה שאתם רוצים. תות אפשר, כל עוד שהשוקולד ככה לא התקשה. אפשר גם מוכמניות. הן קפואות, קניתי אותן טריות, שמתי במקפיא. אוקיי? תחליטו אתם איך לקשט. ראיתם איזה יופי? תראו איזה יופי. לב של אהבה, מלא דברים טובים, מאוד טעים, מאוד קל הכנה, ממטבח בקלי קלות להיקרביץ. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה. אז איזה כיף וטעים יהיה לנו. ימי ימי. לב שכולו רק דברים טובים ומפנקים. אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי.